על מתקדש שמרבה, ועל מה נברך ומודה ועמיך מרותה ועצמך וכנה נקרא, שאולי חייבו ומחיבות חסכון בית ישראל בעגלה, ומחן תמיד ומואמן. אמן. אמן. שמרבה ובורך העולם במה הדמיה, ומחרח שכבה ומחרח. שכחנו רק פרט אחד בכל המערכת הזאת, לדעת שבשבת אסור להבעיר ואסור גם להעביר. זאת אומרת, בשבת אתה רוצה להדליק אש, אסור, אבל אסור גם לקחת מאש לאש. רק ביום טוב, ביום טוב צריכים להדליק נר נשמה ולהעביר מאש לאש. אלה שמעשנים כמובן רק מאש לאש, וכמובן שכשהם מסיימים לעשן לא מכבים את הסיגריה שם אלא מניחים אותה שתתחבא לבד. אלה שמבשלות ואלה שמבשלים בבית, לדעת שאפשר להדליק מנר מאש לאש, אסור לכבות את הגז אחרי שסיימת. אז אתה שואל, אז מה, להשאיר את הגז כל השבת? כן, בדיוק. יש אפשרות שנייה. יש מכשירים משעונים של שבת מיוחדים בגז, שאתה מתקין אותם, ואז הוא מכוון, הוא רוצה את הגז לחצי שעה, אז הוא מכוון אותו. יש הצעה יותר פרימיטיבית, אבי, אתה שומע? אבי, אתה מפסיד. אבי. אתה מפסיד. יש הצעה פרימיטיבית, איך לכבות את הגז. היינו משתמשים בה, היא לא תמיד עוזרת. זה פשוט. לשים פינג'ן עם מים, לשים קצת קפה, ואחרי שהוא גלש וחיבה, אז אתה יכול לסובב את הכפתור. הבעיה שלפעמים אתה עושה את זה, כל הקפה נגמר וכל המים נגמרים, והגז לא נכבה. צריכים לדעת, אסור לכבות ביום טוב.